אם שמש או גשם לא בא לך, איך טוב לך שיר זמר עצוב. ואם אסמיק בקשי שאפסיק ואחרוז זוג שדייך, כן זוג שדייך קוראים לי, אז אל נא תפני את גבך. שני גבעולים עקומים בשדה שנחרש ונשכחנו בלי מים, הו הקסם לא פג, הו הקסם לא פג, גם בערב של חג. שותקת שביל של איפור על חייך, במסדרון קורא השעון, כל מה שהיה לא ישוב. שיבשו בשדה ולבואי אביב מחכים, הו הקסם לא פג, הו הקסם לא פג, גם בערב של חג. שבמרומים מחל על חטאי, וסלח לאיש שקוטע את חיי. סיים להתפלל וסע בגורלך, דבר לא יעזור כשמגיע יום אותך. או הקץ לאיש שאין לו שם, מזמן ידע שזה יבוא. שכן ומכה, החלטתי שזהו ומגיע לו למות, את הדלת לביתו פתחתי בקלות. הוזמנתי למסיבה ופגשתי איזה זר בנשף תחפושות, פרצופך הוא מסכה, הנה רק הכרנו, כבר נפרד אני ממך. זה סיפור על בן דוד שקם כל יום שש, ומתיישב אל שולחנו ובכפית בוחש. מבעד משקפי השמש זוג עיניו לוטש. נשאיר את זה בינינו כי אסור שהוא ידע, מתוך מעמקי ליבו תתפרץ מהפכה, וכל העיתונים יודיעו בן דוד גאון ניצח את השיטה. ושבה היונה ברגע שרוקן כוסו, הוא קם וחיש יוצא, מחכה לו במשרד לקוח מרוצה. אל הגברת
הראשית מפריח נשיקה בדאגה ומוודא שלומה של כל זונה. נשאיר את זה בינינו כי אסור שהוא ידע. מתוך מעמקי ליבו תתפרץ מהפכה וכל ההמונים יריעו בן דוד גאון יצא את השיטה. נחה השכינה כבר בשבוע הראשון סתם על לחי שר החוץ ולאלף נשותיו בנה ארמון בכל קיבוץ. לכל אזרח היה קשוב, סיפק את כל צרכיו. את גרעון המדינה איזן במס משקל. נשאיר את זה רק שנינו כי אסור שהוא ידע. מתוך מעמקי ליבו תתפרץ מהפכה וכל הגויים יבינו בן דוד גאון כשחם אז אצלו נעים כשמשלמים.
מדוע הרחוב נדם וכל אדם בתוך ביתו. בטלוויזיה הגנרל אמר שמלחמה תבוא עכשיו. המוני הקרב מחכים לפקודה שלך. מעבר קו הגבול האויב מתכונן לשווא. מוצצת התחמושת לאור נר תפילה שקטה. השקט לא נסבל והשמיים התמלאו עשן, הילדים כבר כולם הלכו לישון. בקשר לטוסט, הוא כרגיל? כן, כרגיל. אבל זה לא מספיק, זה אפילו מחניק. או, אני יודע בדיוק מה הבעיה. בוא נצא למסע. פירותיו נעים, זהו הרימון. בוא שב בצילי, עובר אורח יקר, לפני שתמשיך במסע מן הטפל העיקר. מוקיר אני ערכך הרב, החפיצות פירותיך לישוני תיכב. דע לך תיינין טוב לגיל, ויטמינים שם יש יותר מכל בלי רגיל. טוב, נו, השתכנעתי, אקח רימון, תוכו אוכל קליפתו אזרוק. נשארתי מר, מרוב בריאות בקושי אני שר. אתה מריר, אז מה איתי? הזית בלי הפסקה כל השנה, הכל נזרק על הרצפה, וכל המים רק מתווכחים, ופירותיי לא אוספים. למי האדמה שייכת? ופה התחלתי כבר ללכת, אין לי פנאי למריבות ולא לשמוע על דמעות של אמהות. תגיד, לא היה לי טוסט? הטוסט? הטוסט אכלת כבר? אדוני רוצה שאזמין לו טוסט נוסף? אולי, מה אתה ממליץ? יש חיטה ויש צהורה. החיטה ניצבת מרוח, לראשה כתר המלכות. השעורה זולה וגם... החיטה זומחת לה בשפעה, מרחיקה מעבר קו הכל. השעורה אוכלות תרנגולת... החיטה נותנת לנו כפח. השעורה... חיטה הכוח לעבוד. החיטה אחת ויחידה.
צוחק על גבעה, רואה אני אור. אנשים מאירים את דרכם עם פנס, אל הכרם אחריהם אני נכנס. אנו הקומים במסמרה קוצרים, ממלאים את הארגזים ולא מתלוננים. סליחה? מישהו יכול לעזור? הקומים לא עוזרים, רק בעבודה טובים. אני רק צריך מקום לישון. עכשיו זה זמן לבצור, לפני שהחמה תאיר את העבודה לגמור. אבל אני נורא עייף. קח משתי כוס יין, תישאר בינתיים, נרים כוסית לחיים. זה טוב גם למעיים. בוקר לצידי שוכבת עז, עז. ואיפה המלצר? הוא בטח השתקר וברח עם העיקר. התאנה המתוקה מעליי היא משגיחה, והעז השמן מנה חלב משפריץ מעטינה. ניגר על פרי נקרש, כאן אני רואה ארץ זבת חלב ודבש. רגע, מה עם התמר? עכשיו אתה נזכר, הביתה ונגמר! מבוגר כבן 50 מחזיר שקית חלב, בעודו בודק לוודא שצודק, הוא יוצא לפני שיהיה מאוחר. סתם איש בלי דעת. איזה מין אישו? איזה מין אישו? מה הוא עושה פה? שואל המוכר. האיש הזה שם סתם שלד. ילד! תנקתי לא עשיתי לא עשיתי לא עשיתי. מה יש לך בכיס? תראי לי. סליחה, אני מעוין לחזיר. אני הייתי פה קודם. לא תקח תקרום, עזוב אותי, איילה. יש פה פה. מה, הוא לא רוצה למכור היום? מפלצת! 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 אני אשמור. איזה זוועה. איזה מין שיר זה? איזה מין שיר זה? תוקי מפלצת, תוקי תוקי אותנו החוצה, ליטי מסריפה מסורפת. היה, גם המוכר מתעכל. תוקי אמא! אמא! אבא! אמא! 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 אבא! אמא! אמא! מה קרה? המפלצת יכלה אותי! גם המוכר נאכל! אמא! טוב,
טוב, תירגע. קודם כל, אין דבר כזה מפלצות. מה? מי אתה? זה לא אבא שלי! אמא! זה לא... זה לא אמא שלי! זה לא אמא שלי! אמא, זה לא אבא שלי! אבא, זה לא אמא שלי! אתם לא ההורים שלי! אני מכיר את ההורים שלי! אתם לא ההורים שלי! אתם לא ההורים שלי! ילד, תירגע! אני רוצה לשתות כוס שוקו. שוקו! אני אוהב שוקו! גם אני אוהב שוקו. שוקו. יש חלב? תבדוק במקרר. זה לא בתוקף. מה אתה אומר? זה חדש לחלוטין. תסתכל בעצמך. נו, הם עוד מעט סוגרים. אז כדאי שנמהר. טוב, נו, הנה, כבר הולכים. לא היינו כאן כבר קודם? הייתי פה לבד. היה שם הילד. והמוכר. ופתאום... ילד! הנגעתי לא! אתה הגיע המפלצת? היא הייתה שם כל הזמן. היית אותה כנכנסת? אני לא בטוח. אולי כן. חשבנו עד עכשיו שהכל היה נכון, בטחנו במשות שנגיע אל החוף, לאגנו אל הרוח הנושבת במפרש, הצבענו על מתים ואמרנו ישנים. שת לשום מטרה להתאבל בכל בוקר על הלילה שהיה. והמשכתם לשתוק. בלילה קר
אני נזכר במדורות דולקות בחשיכה. כל לחישה קורא לבוא איתו אל הדממה. הממתק והזר שותפים למזימה, דם וסוכר נשפחים על הרצפה. אין רחמים בחנות הממתקים, בואו לבקר ילדים בעולם הממתקים. שהוא מחביא במזווה. אני רוצה עוד כדור שוקולד. אני מרגיש לבד.
הגומי ננשכים, לשיניים מתבקים, רופאי שיניים מתעקשים, הקץ לממתקים. בוני הגומי ננשכים, לשיניים מתבקים, רופאי שיניים מתעקשים, הקץ לממתקים. שוקולד מלא בפצפוצים, חבשים חמצמצים, קרם חלב עם מי ורדים. מספיק כבר ממתקים, מספיק כבר ממתקים, רוצה עוד ממתקים? יש לי במרתף. יחס, מה זה? אתה לף? נמלים, הכל מלא בנמלים, בין הפרוסות הן רצות, כוסים חניה נמלים, אלכו לעזאזל. נמלים, נמלים, הכל מלא בנמלים, בין הפרוסות הן רצות, כוסים חניה נמלים, לכו לעזאזל. נמלים, לחודות באשפה הלכה הממלכה, נשארנו חבורה של הקטים בסקית מבודדים, על כיכר לחם כל החיים. אז טוב לנו עכשיו, אבל מה זה משנה ללחם אם יאכלו אותו קטנים או גדולים? עדיף לאכל מעובש, כי עובש זה מגיל. אבל מה זה משנה ללחם אם יאכלו אותו קטנים או גדולים? עדיף לאכל מעובש, כי עובש זה מגיל. עדיף לאכל מעובש, זה מגיל. עדיף לאכל מעובש, כי עובש זה מגיל. עדיף לאכל מעובש, זה מגיל. הזקנים עוד מספרים שהיה יותר קל, בפרוטה היו קונים סרט על משקל. דלק הם שרפו, התרבו בלי סוף עד שלא נשאר מקום, זה נורא קשה. השרים כולם אמרו שיהיה בסדר, יש צמיחה בכל חזית, אמרו בחינוכי. הכל נגמר, לא נשאר לנו כבר כלום, צולק ועשן וזמננו תם. הכל נגמר, לא נשאר לנו כבר כלום, רק סולת ועשן. הנה באתי כאן, הנה באתי כאן. השיטה עזרה לנו לחלום במלוכה. הכל להתקלקל, רוצים לדעת איך? אפשר עוד לתקן אחרי הפרסומות. פינוק? פינוק. אתה רוצה כזה? וכזה? וכזה? וכזה! הכי חזק. בשביל מה אני צריך כזה? אוי, שנו. לכבוש את המרחבים. תגיע לקצה. לנסוע, לא חשוב לאן. יותר מהר. הכי מהר. מרסלו! מרסלו!
תשחרר. לא כדאי. אני ממליצה אבקה. הכי פשוט, הכי חסכוני. מאז שהתחלתי להשתמש באבקה, אני מרגישה הרבה יותר בטוחה. ובעלי אפילו לא יודע למה מריח כל כך טוב. אבקה. מסתבר שזה הכי משתלם. שורף. כואב, נכון? איי! אני לא יכול לספור. אי אפשר לחשוב. יפי. שום דבר כבר לא עוזר. משחה. יש בבית מרקחת. למה הוא לא מתקשר? מתקשר! טלפון. ספיגי! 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 אתה אמרת לי שתדאג לו. לא יכול להמשיך. אמא! מחר. תודה רבה לכולם שהקשבתם. אני אסף, וזה דומיניק. כן, אני דומיניק, וזה אסף. היה לנו כיף. מקווים שנהנתם. להתראות! יותר מ-40% בגלל עבירות בישראל. עבירות רכוש, פריטות לבתים, עבירות נזק כבד, לא פגיעה נפשית חמורה. מערכת מגן דוד מספקת 100% הגנה מפני כל פשע מזוין. מחקרים שנעשו בשוויץ מוכיחים את אמינות המערכת. יפה מאוד. כמה אתה מוכן להשקיע עבור ביטחון? עבור הילדים שלך? רגע, זה לא הכל. צלצל עכשיו, וקבל במתנה... מכשיר כושר חשמלי! לך לישון שמן, תתעורר בכושר. כל זה, וזה לא הכל. גיטרה למתחילים, בשבילנו מוזיקה זה הכל. לפני שתשמע את המחיר, נעבור לנציגנו בניו יורק. משקשק מפחד במקום לשקשק בחורה? בוא ללמוד איך לכבוש נשים כמו גבר. כן, כמו גבר אמיתי. בוא להיות אלפא. אבא? כן? נכון אמרתם לי לא לשחק בסלון? כן. ונכון הטלוויזיה חדשה? נו? ונכון יש קופסה עם כל... מה אני אמרתי לך לא קרה? ביטוח חיים. 7788 המקרר שלי הוא בית קברות. יש בו כל מה שצריך להיות. המקרר שלי נפתח והרפל נוצר, סביבו זורח. המקרר שלי הוא בית קברות. יש בו כל מה שחייב לקרות. המקרר שלי נפטר, וערפל נוצר, סביבו זורח. ריח תבלינים שמשמרים את הגביעות בשימורים, בקופסאות בלתי נראות יכול להיות. ומה עכשיו? חזה או יד שמה נוזל מהנה איילון הנצמד. הוא לא שוכח. גם ארון סירים ומחבטות,
כשמתגנים אז מתפזרות נוצות סיר לוהט גואש בדם תגיד לי בן אדם הגם אתה כמותם ריח תבלינים שמשמרים את הגביעות בשימורים בקופסאות בלתי נראות יכול להיות ומה עכשיו חזה או יד שומן נוזל מהניילון הנצמד הוא לא שוכח there